Merci beaucoup. Bonjour. אני לא אמשיך בצרפתית, למדתי צרפתית בישיבה, אבל זה היה לפני 60 שנה, וכבר שכחתי כמעט הכל. אנחנו נמצאים בראש השנה לחסידות. הבעל שם טוב בזמנו גילה מה שאחר כך נקרא חסידות. הבעל התניא המשיך ומביא את זה בעניינים שיכולים גם כן להבין מה זה חסידות. י' שבט תש"א. הייתי בנוכח מתי שהרבי קיבל את הנשיאות של חב"ד. אחרי המאמר שבאתי לגני, הרבי אמר שחב"ד, חסידות חב"ד, זה אחרת מחסידות אחרות. למה? מפני שחסידות אחרות סומכים על הפסוק וצדיק באמונתו יחיה, אל תקרא יחיה אלא יחיה, זה הכל זכות הצדיק. אבל אצל חב"ד צריך להיות עבודה של כל אחד ואחד. הרבי אמר והמשיך אני מוכן לעזור, אבל כל אחד ואחד צריך לעשות את שלו. Dans le Shem-Tov a dévoilé la chassidoute générale, la clanique. Ensuite, il est venu l'Admor Hazaken qui a dévoilé la chassidoute Chabad pour permettre de faire descendre dans l'intellect tous les concepts de la chassidoute. Et le rabbi Yuchat Tafshini Balef, j'ai assisté moi-même, qui avant Lazare, au moment où le rabbi a prononcé le premier Mahamar, lorsqu'il a pris la Nissiout à présidence du peuple juif. Et là, il a dit la chassidoute Chabad est différente des autres chassidoutes. Dans les autres chassidoutes, c'est marqué Tzadik Be'emunato Yichye. Le Tzadik vit avec sa croyance, ne lit pas Yichye et la Yichaye. Il fait vivre les autres, c'est lui qui fait tout. Tandis que dans la chassidoute Chabad, le rabbi demande à chaque chassid de faire un effort. Lui est là simplement pour aider. לעשות. כל אחד מוכרח לעשות בעצמו. חב"ד זה לימוד. זה לא אפשר לעשות. אבל הרבי נתן את הדגש. מתי שדיבר בשנת תש"א. אל מי דיבר? היו שמה, נגיד, 200 איש, 100 איש, 150 איש. והרבי אמר, אחרי כמה שנים שצריכים ופרצת ים המקית בצפון ובנגבה. האנשים שהיו שם חשבו על מה מדובר. הרבי נמצא בברוקלין. וכן, ימה, צפונה, כמה מקית בצפון ובנגבה בברוקלין. מי היה חשב יכול לחלום? אמר שקורה היום בעולם כולו. Le rabbi a demandé de faire. On aurait pu penser que la chassidoute, c'est plutôt pour apprendre, pour faire. Qu'est-ce qu'il y avait à faire? Lorsque le rabbi s'est exprimé dans ce Farbengen, il a dit qu'il faut diffuser la chassidoute, c'est-à-dire dans toutes les directions. On aurait pu penser, à ce moment-là, il y avait combien? Il y avait peut-être 100, 150, 200 personnes dans la choule. On aurait pu penser que le rabbi parlait du nord, du sud, de l'est, de Brooklyn, là où il était.
Qui aurait pu penser, qui aurait pu rêver à ce que véritablement s'accomplisse la parole du Rabbi dans tous les quatre coins du monde? רק דיבר לכבוש את העולם. אימי, הגיעו קומץ של בחורים, צעירים. החסידים, באמונתנו ודאבוננו, נשארו באותה המדינה אחרי מסע הברזל. אימי לכבוש את העולם. והיום, מה רואים? רואים, הקטן יהיה לאלף. שהקטנים האלה, הצעירים האלה, הם מגשמים את החלום, את הנבואה של הרבי, שכובשים את כל העולם כולו, ימה צפונה, ימה וקטנה, צפונה ונגבה. אין מדינה בעולם שיש גם יהודים שהרבי לא נמצא שם. הוא נמצא שם עם השלוחים שלו. שליחות מכוח יד. לעשות. השלוחים ההולכים, קטנים, צעירים. רק עכשיו התחתנו. איזה תינוקת. והם באים וכובשים את העולם. Il a demandé de conquérir le monde. On aurait pu se demander avec qui conquérir le monde. Ils étaient à l'époque une poignée. Et la plupart des chassidim étaient restés malheureusement en Russie. Et cependant, voilà que des jeunes ont réussi à véritablement conquérir le monde. Il n'y a pas un seul endroit dans le monde où il y a une communauté juive, il n'y a pas un envoyé de rabbi. Des gens qui, fraîchement mariés, avec de jeunes enfants, vont dans le monde entier pour faire la shlichut du Rabbi. אני זוכר בשנת שנת ה-90, סליחה, שרבי כמה פעמים ויתר, משיח ברנט פונדולוס, משיח שורף את חומת הגלות. מה זה שורף? שריפה, מתי שצריכים להוריד איזה בניין, זה לוקח ימים, שבועות, חדשים. יש שריפה אחר שחיים. אנחנו רואים בזמננו אנו איך שמשיח שורף את חומת הגלות. אני אביא לכם רק כמה דוגמאות. היה במדינת ההוא, מדינת ההיא, צער, משפחה, הם היו שולטים על כל המדינה, מדינה ענקית. מתי שבאה המרד, הרבולוציה, כמה אנשים נהרגו? כמה מאות אלפים או מיליונים נהרגו מתי שהיה מרד. וכמה זמן זה נמשך? עברו 70 שנה, בתוך 70 שנה היה ממשלה אחרת. לא משפחה, כמעט כל המדינה. וכל אחד ואחד היה מפחד מחברו. פתאום נעשה רבולוציה. כמה אלפים נהרגו? אף אחד. קרה מה שהיה אי אפשר להאמין ולחלום. שהממשלה הזו תתעלם. פשוט לא היה. בלי מלחמה. בלי ירידות. איזה היה יכול להיות? משיח שורף את חומת הגלות. ומה קורה שם עכשיו? במקום רדיפות על הדת, במקום
שמישהו היה עושה נפש על הדעת. היה באותה ממשלה כמו שניבא הרבי. הממשלה עוזרת בכל כוחותיה על הדת היהודית. היום כבר נמצאים ברוסיה 500 קהילות, 140 בתי ספר, מאות משפחות של שלוחים בכל פינה ופינה. והממשלה היא העוזרת על התפילה של העם היהודי ברוסיה. Abelazar a dit que dans les premières années de l'Initiate, le rabbi a eu cette expression: le Mashiach brûle les murs de l'exil. La nature d'un incendie, c'est de brûler très rapidement un édifice tout entier. Et bien nous voyons maintenant comment véritablement le Mashiach brûle les murs du Galout. Il a donné un exemple. Il a dit, dans le temps, la Russie était dominée par les tsars. Lorsque le régime des tsars a été en quelque sorte renversé, il y a eu des millions de morts. Est venu un nouveau gouvernement. Et ce gouvernement a terrorisé tout le pays. Et nous avons vu devant nos yeux qu'au bout de 70 ans, ce régime s'est effondré tout seul, sans aucune victime. Ça veut dire que le Mashiach brûle les murs de l'exil. Et désormais, le nouveau gouvernement maintenant en Russie aide les communautés juives à fleurir. Il y a 500 communautés en Russie, il y a 140 écoles, des milliers de familles religieuses en Russie, aidées par le gouvernement. עוד מקור של ההתבלות שלנו, אני נמצא במדינה שיצחק אבינו ביחד הבן הבכור שלו. משמני הארץ יהיה בו שולח, אומר רש"י, זוג איטליה של יוון. הרש"י האחרונה בפרשה שקראנו, אלופי צם, מגיע זוג רומי. העיר רומי. מה זה העיר רומי? איטליה של יוון. מה זה העיר רומי? אנחנו בשנה סבלנו מהעיר רומא. כל הצרות, כל הפוגרומים, כל ההריגות, מאיפה באו? זוג רומי. מה קורה היום? מה קורה היום? באיטליה של יוון, שהיה אמור 90% הם שייכים למגדיר זורומי. היום, בגלל כל הדברים שקורים שם, שמראים את השקל והכזב, כמעט אומרים איפה שיכול להיות יש עוד 10% שעוד מאמינים. גם כן. איך יכול להיות? אלפים בשנה תפשו את העולם ופתאום לאט לאט זה נעלם. משיח שורף את חומות הבית. Encore un autre exemple. J'habite à Abelazar, dans un pays dont on a parlé récemment au sujet du fils de Yitzhak, Mishmane Haaretz Yemoshavecha. Hashimovi, c'est Italia chez Lavan. Le territoire des Slaves, c'est Rome. Et voilà que ce pays duquel est partie toute la souffrance du peuple juif, tous les pogroms sont partis de Rome. Et voilà que, encore une fois, une religion qui a conquis le monde
est en train petit à petit de disparaître devant nos yeux. Les statistiques disent qu'il y a maintenant peut-être 10% de gens qui croient encore à tout ça. Et c'est cela encore une preuve que la Shia brûle les murs de l'exil. והסיפור קטן להדגיש. במדינה שלנו יש מה שקוראים בשם ידוע מאפיה. אני חושב שאני מכיר את זה, השם הזה. המאפיה הזה, הבית שלה זה סיצ'יליה, סיסילי. לפני שנתיים הזמין אותי לנאום שם בסיצ'יליה. על מה? על יהדות. היה שם עיר. יש שם עיר? יש שם ליברס. מקום והזמין אותי בהבנק היחיד ישן בעיר הזו אוגוסטה. כולם מלא ליבי להבין המקום וגם כן שם כל חיילי ים ונתנו לי לדבר, אני לא אמשיך, אני רק אומר, נתנו לי לדבר 100 שעה וחצי ואחרי זה שאלות וכו' וכו'. אני לא האמנתי שמקום כזה יזמינו רב ורוצים לדעת מה זה יהדות. הם כבר נמאס להם את כל השקר. הגם שהם ספר מצוות בני נוער לא כל כך מקיימים. דיברתי על זה, ביקשתי את זה, אבל בכל אופן רוצים לדעת את האמת. אנחנו רואים את זה בכל העולם כולו. והלכו גויים לאורך. שעכשיו הזמן שהרבי נתן לנו מבצע מאוד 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 חשוב לפרסם שם מצוות בני נוער, לקדש שם שמיים ורבים. וזה התפקיד שלנו, מה שהרבי אמר, אני אעזור, אבל כל אחד צריך לעשות מה שמוטל עליו. אף אחד יכול להגיד, אני פטור מהשליחות של הרבי נתן עלינו. אף אחד יכול להגיד, מי אני ומה אני. אם הייתי מסתכל, י' שנת תשי"א, אל מי הרבי היה מדבר? לא, אם יכולים לחלום, הרבי היה מדבר סתם, והיום מתגשם כל הנבואה של הרבי, בגלל שהיו אלו שהבינו שעליהם מותר השליחות. אם הם כן מוכנים, אם הם כן מוכנים או לא אכפת, צריכים לעשות. וזה אני רוצה לבקש מכל אחד ואחד. ראש השנה לחסידות, ראש השנה צריכים לעשות החלטות. שכל אחד ואחד יחליט, אני שליח של הרבי, וכל החיים שלי, כל הכוחות שלי, אני צריך רק לעשות את מה שהרבי הטיל עלינו. ובגלל שכל אחד יחליט את זה, וגם שעכשיו יבוא משיח, ההחלטה זה כבר יביא משיח צדקנו עכשיו, נאו ממש. Rabbi Lazare a donné encore un autre exemple.
celui de la mafia qui, vous le savez, a son quartier général en Sicile. Et il a été invité dans la ville d'Augusta, en Sicile. Il y avait environ 150 personnes qui étaient là. Il y avait des marins, il y avait des soldats de la marine. Et il ne pouvait pas imaginer un seul instant que ces gens-là pouvaient être intéressés par le judaïsme, inviter un rave à exposer devant eux ce qu'est le judaïsme. Eh bien, il a dit que ces gens-là sont dégoûtés maintenant de tous ces mensonges. Et ils ont été intéressés par quoi? Ils ont été intéressés par les Sheva Mitzvot et les Noach, les 7 mitzvot destinés aux nations qui ont été expliquées par le Rav Lazar. Eh bien, c'est exactement ce que le Rabbi a demandé dans ce premier Farbrengen de Yud-Shvat Tafshin Aleph, qu'il faut agir, il faut faire. À qui s'adressait-il? Il s'adressait à une poignée de gens qui étaient là. Et à eux, il leur demandait de bouleverser le monde. Et cependant, chacun a pris ses responsabilités. Et de la même manière, chacun d'entre nous, personne d'entre nous ne peut se soustraire à cette mission que le Rabbi nous a confiée. Chacun d'entre nous doit être un chaliar de Rabbi pour transformer le monde. Et je vous demande, a dit le Rav Lazar, à chacun d'entre vous de prendre une décision, de faire ce que le Rabbi demande de nous, de répandre dans le monde entier la connaissance de Dieu. Et grâce à cela, on va mériter de voir très bientôt la réalisation de cette mitzvah.